אנחנו לקחנו על עצמנו, בוא נגיד, להוביל קצת את ענף הצמיגים ולהכניס לדם של האנשים שלנו קצת את הנושא של הספורט המוטורי, את אירועי האקסטרים. אז האירוע השני שאנחנו מבצעים עם הקבוצה בתחום של הספורט המוטורי, אירוע שאורגן על ידי מקצוענים, אבל הנהגים הם אנשים חובבנים, נהגים מן היישוב, אבל לאט לאט הם משפרים את הרמה. אירוע בסגנון כזה יש לו כמה מטרות. אחד זה לגבש את החוג לקוחות שמייצגים את המותג. זה אירוע שיווקי. לקוחות מתגבשים ביניהם, מזדהים יותר עם המותג, מכירים אחד את השני, יודעים במהלך הימים בעבודה כבר להתחיל לשתף פעולה ביניהם. וזה בעצם קבוצת העילית של לקוחות מישלין שמקדמים את הצמיג הזה בארץ. והמשמעות של להביא אותם ליום שטח זה בעצם תכל'ס להסביר להם מה הנהג מרגיש, למה הצמיגים חשובים באחיזה, ולכן לקחנו להם רכבי אקסטרים, שיתנסו בכל מיני מצבי אקסטרים, ויראו שצריך באמת צמיגים טובים. תודה רבה לחברה על האירוע המאוד משמח הזה, כי פשוט אנחנו אחרי שבוע עמוס של עבודה באים להתפרק קצת וכיף. היה נפלא, מאתגר, העבודה בקבוצה, היה ממש כיפית. האירוע היה יפה, מדהים, יישר כוח. יוסי, אנחנו אוהבים אותך.